לפני שנים רבות, בממלכה רחוקה מוקפת יערות ושדות חיטה, חי מלך שהיה אהוב על נתיניו. כך לפחות סיפרו לו אנשי החצר. בכל בוקר היו השרים משבחים את העם, הסוחרים סיפרו על נדיבותם, האצילים דיברו על נאמנותם, כולם הבטיחו למלך שממלכתו מלאה באנשים טובי לב, אבל המלך טעה אם הדברים נכונים, גם כשאיש אינו יודע שהוא מביט. יום אחד לבש בגדים ישנים, כיסה את ראשו בברדס בלוי, מרח מעט אפר על פניו, ויצא מן הארמון כשהוא נראה כמו קבצן עייף. הוא עבר בכפרים ובדרכים מאובקות במשך יום שלם. לקראת הערב, המלך הגיע לחווה קטנה בקצה הממלכה. ליד הבית עבד חקלאי זקן. בגדיו היו פשוטים, ידיו מחוספסות מעבודה, בשערו כבר הלבין כמעט לחלוטין. המלך ניגש אליו. סלח לי, אמר בקול חלש. הדרך הייתה ארוכה, אולי תוכל לתת לי מעט מים ומשהו לאכול? החקלאי הביט בו לרגע. מים לא חסר, ואם יש מספיק אוכל לאדם אחד, אפשר גם למצוא מספיק לשניים. והוא הכניס אותו לביתו. הבית היה קטן, על השולחן היה לחם גס, מעט גבינה, ירקות וקערה של תבשיל חם. לא סעודה של מלכים, אבל החקלאי חלק איתו את כל מה שהיה לו. הם ישבו ליד האח, החקלאי לא שאל מי האיש, מאיפה הוא הגיע, או כיצד הגיע למצב שלו. הוא פשוט שוחח איתו על הגשמים, על היבול, על השנים שעוברות מהר יותר ככל שמזדקנים. כשהגיע הזמן לישון, הצביע החקלאי על מיטתו שלו. אתה האורח, המיטה שלי היא שלך הלילה. ואיפה אתה תישן? החקלאי משך בכתפיו. לילה אחד ליד האח, לא הרג אף אחד. המלך חייך לעצמו, ולמחרת בבוקר הודה לו ויצא לדרכו. החקלאי חזר לעבודתו ולא חשב עוד על הקבצן שעבר בחווה, אבל בבוקר שלאחר מכן נשמעו פרסות סוס בשביל. שליח מלכותי עצר ליד הבית והגיש לחקלאי מעטפה חתומה בשעווה אדומה. החקלאי שבר את החותם וקרא. המלך עצמו הזמין אותו לסעודה בארמון, עוד באותו היום. הוא לא הבין מדוע, אבל הזמנה מהמלך היא לא דבר שמסרבים לו. הוא לבש את בגדיו הטובים ביותר, שהיו עדיין בגדי חקלאי פשוטים, ויצא לדרכו. כשהגיע אל שערי הארמון, עצר אותו השומר. לאן אתה חושב שאתה הולך? הוא אמר. לסעוד עם המלך. השומר פרץ בצחוק. החקלאי הושיט לו את המכתב. חיוכו של השומר נעלם כשהבחין בחותם המלכותי. ההזמנה הייתה אמיתית. השומר בחן את החקלאי מלמעלה למטה וחשב לעצמו. אם המלך מזמין אדם עני כל כך לארמון, בוודאי שהוא מתכוון להעניק לו פרס גדול. השומר התקרב אליו. תשמע, אני אתן לך לעבור, אבל רק בתנאי אחד. מחצית מכל פרס שהמלך ייתן לך, זה יהיה שלי. החקלאי הביט בו בשקט, ולבסוף הנהן. בסדר, מחצית מהפרס. והשומר פתח את השער. החקלאי חצה את החצר והגיע אל דלתות הארמון. שם עמד שומר נוסף. גם הוא בדק את המכתב, וגם הוא הביט בבגדיו הפשוטים של החקלאי, וגם במוחו עלתה אותה מחשבה. שמע, אם אתה רוצה להיכנס, מחצית מהפרס שתקבל מהמלך יהיה שלי. החקלאי הרים גבה, עכשיו הוא כבר הבין, שאפילו אם הוא יקבל שק מטבעות, לא יישאר ממנו כלום. אבל גם הפעם חייך. בסדר, מחצית מהפרס. והדלת נפתחה. באולם הגדול ישבו שרים, אצילים ומפקדי צבא סביב שולחן ארוך עמוס בכל טוב, ובראש השולחן ישב המלך. ברגע שהחקלאי הביט בפניו, הוא זיהה אותו. אותו הקבצן העייף שישב ליד האח בביתו. המלך ראה את ההבנה בפניו וחייך. ליד השולחן המתין כיסא אחד פנוי. החקלאי התיישב. המשרתים הניחו לפני כל אורח, צלחת, סכין, מזלג וכף. אבל לפני החקלאי לא הונחה כף. כעבור רגע הוגש מרק סמיך וריחני. כולם התחילו לאכול. החקלאי הביט בקערה שלו. המלך עקב אחריו בזווית עינו. החקלאי לא קרא למשרת, לא התלונן. הוא לקח כיכר לחם קטנה שהונחה לצידו, חתך ממנה חתיכה, הוציא מעט את החלק הרך וכופף את הקליפה לצורה של כף. וככה, בנחת, אכל בעזרתה את המרק. המלך, שניסה להסתיר את החיוך, הביט בו בהשתאות.
האיש שהיה נדיב כשהיה לו מעט, יודע גם להסתדר במחסור. בסיום הסעודה קם המלך ממקומו. אתמול, אמר לעיני כולם, הגעתי לביתך כאדם שלא היה לו דבר. נתת לי לאכול, מקום ליד האש, ואפילו את מיטתך, בלי לדעת מי אני ובלי לבקש דבר בתמורה. המלך ירד מהמדרגות ונעמד מולו, והיום הוכחת שגם חוכמה אינה חסרה לך. האולם משתתק, ולכן אבקש ממך לבחור את הפרס שלך. מה תרצה? כסף, אדמה, בית, בקש מה שתרצה. החקלאי שתק לרגע. השרים חיכו לשמוע כמה זהב יבקש. האצילים ציפו שידרוש אדמות. אבל החקלאי פשוט אמר, אני מבקש 50 יום בכלא המלכותי. האולם משתתק לחלוטין. המלך מצמץ. 50 יום בכלא? כן, עוד מעלתך. מדוע שאדם חופשי יבקש דבר כזה? החקלאי חייך ואמר, בשער הארמון עצר אותי אחד משומריך. הוא הסכים להכניס אותי רק אם אתן לו מחצית מהפרס שיקבל ממך. ובכניסה לארמון עשה השומר השני בדיוק את אותו הדבר. עכשיו כבר הבין המלך לאן הדברים הולכים. לכן אני מבקש 50 ימים בכלא, 25 לראשון ו25 לשני, בדיוק כפי שסיכמנו, מחצית מהפרס לכל אחד. לרגע שררה דממה, ואז פרץ המלך בצחוק גדול. השרים הצטרפו אליו, ועד מהרה התמלא העולם כולו בצחוק. המלך הורה להביא אותם לפניו, השניים הגיעו חיוורים ורועדים. המלך אמר להם, כפי שנראה, האורח שלי מקפיד מאוד לעמוד בהבטחותיו. והשניים נשלחו יחד לכלא ל-25 ימים. חמדנות גורמת לאדם לחשוב על הרווח של הרגע, אבל התבונה יודעת להביט כמה צעדים קדימה. מי ששומר על שלוות נפש גם מול עוול, עשוי לגלות שהשכל הוא הנשק החזק ביותר, הרבה יותר מכעס.